far away. That's a good run from Badowski. Yes! Nice! Yeah, ככה? כן, בטח. One more. Finish. כן. Yes! כן, כן. יפה. יפה, לא. זה? כן. כן. נכון. יופי. זה? כן. מה עם הכחול? יופי. Next level, יאללה. איך שאתה רוצה, תעשה מה שאתה יודע. לא, לא טוב, אדום בצד השני. איפה זה? כן. ככה? כן. מצא? כן, אתה עושה, אתה יודע לעשות, אתה לא צריך לשאול אותי. ככה? כן. אתה מסתלבט עליי, אין על אבוק. כן, עכשיו מה עם הכחול? יאה, אני מצחק. כן. אוי ואבוי, ארסנל מובילה על ליברפול 2-0, אני לא מאמין. יפה בן, כל הכבוד. מה עם הצהוב? יופי. Next level. כן, תמשיך. יופי. זה? כן, אם אתה רוצה. זה בסדר. כן. עכשיו ירוק, ירוק, קודם כל ירוק. כן. עכשיו צהוב. לאט לאט. אין עליך, אין, אין עליך, תעשה, תעשה לסבא, תעשה. נו, תגיד לסבא היי. היי. כפה עליך.